Bana bak bak. شنينا لدينك يا هلا يا كوري كفر عليك يو يا بدي لك تعكميش החדש لي سباي سبايدر مان אתה לא נורמלי. שמעתי יוצאת שיר חדש עכשיו, ספיידר. יאללה. וואי, סליחה, וזה היה בכוונה, כפר עלייך, אוהב אותה. שיהיה לך יום נפלא. את בוכה או צוחקת? אתה לא יודע. את לא יודעת. יום מלא. וואי, זה היה מעולה. זה היה מעולה, בהילוך איתי עד אפה. יאללה.